פרי חכם מאמרים, אנחנו במאמר סגולת זכירה, בעמוד קכ"א, קטע שמתחיל נפש הגר. הייתי קורא במקום, לכותרת הזאת במקום נפש הגר, יחס הפרט והכלל. אני רק מזכיר שאת הכותרות לא כתב בעל הסולם. הכאב המגיע לאיבר פרטי הנחתך במשך זמן הדין, זמן החיתוך, אבל אחר כך נשאר כל הכאב והחיסרון בכלל הגוף. כמו כן תענוג איבר פרטי במשך זמן חיבורו לגוף החדש, אבל אחר כך התענוג פורח ממנו כמו ממת ושב להיות לכלל הגוף. דבר, המשפט הזה הוא משפט כל כך נפלא שהוא מסביר לנו את כל החיים כולם. מה הוא אומר? נתחיל עם הראשון, עם הכאב, ואחר כך נעבור לתענוג. קודם משל, אם תיקח יד מהגוף ותחתוך את היד, אז כאב גדול תרגיש ביד. אבל אחרי שהיד תיחתך מהגוף, היד לבד כבר לא מרגישה כלום. ומי שמרגיש את הכאב זה הגוף עצמו, כי היד כבר אין לה רגש. זאת אומרת, באמת מי שמרגיש זה הנפש. הקיות והנפש מרגישה את היד, אז כל זמן שהיא מרגישה את היד, יש הרגשה כאילו היד מרגישה מצד עצמה. ואז היד, הפרט, מרגיש את הכאב. אז אם הפרט מרגיש שלכאורה פגעו בו, אז הוא מרגיש כאב גדול. אבל אחרי שהוא נחתך מהכלל, שהוא עוזב את הכלל, מי שמרגיש את הכאב זה הכלל. ולא הפרט. לכלל הוא חסר, לא לפרט. יוצא שכל החיות נמצאת בכלל. ואם אתה מנותק מהכלל, אתה הופך להיות דבר מת, שאפילו כאב אינך יכול להרגיש. אפילו כאב, כל שכן תענוג. זאת אומרת, אם אנחנו חלק מהבורא יתברך, אז אם אנחנו נחתכים ממנו, אנחנו בהתחלה מרגישים כאב, אבל אחר כך אנחנו הופכים להיות מתים. למה אנחנו מרגישים כאב? כי הוא נתן לנו הבחנה פרטית להרגיש באופן פרטי את עצמנו. אבל אם נחתך ממנו, אפילו את עצמנו לא נרגיש. והוא שיש אנשים שהמודעות שלהם שואפת לאפס, הם לא מרגישים את עצמם. כמו אוטיסטים שהולכים בעולם ולא מרגישים אפילו מה קורה סביבם. מדברים איתם ואומרים כן כן, אבל לא מקשיבים. ולמה זה קורה? כל מיני תירוצים. אבל זה בגלל שהם נחתכו מהכלל. ואם אתה לא קשור לכלל, הרגש שלך מצד הכלל עובד לאט לאט, ולאט לאט אתה מתנתק כמו שחתכת יד, והחיות שלה לאט לאט נעלמת והיא מתה. ככה האדם מאבד את היכולת של המודעות שלו, את הזכירה העצמית שלו, לאט לאט עד שמת לגמרי. כמו כן תענוג. התענוג הוא כאשר אדם בא ומצטרף לכלל. אז ההצטרפות לכלל זה כמו בחינה א', שהאור והכלי באים כאחד. אז הוא מרגיש תענוג עצום וגדול. למה? כי הוא מרגיש את עצמו חלק מהכלל. אבל אחר כך מי מרגיש את התענוג הזה? הכלל ולא הפרט. ואת כל זמן שחיברתי את הרעיון, תפסתי איזשהו רעיון, אני נהנה מהרעיון המסוים שתפסתי. אבל אחרי שחיברתי אותו לכלל ההבנות שלי, אז אני נהנה מאווירת הכלל שלי. והכלל, אווירת הנפש הכללית, היא זו שנהנית. הנפש הכללית שלי נהנית. אנחנו רואים אם כך שהפרט הוא רק אמצעי לכלל. או אמצעי לשלילה, או אמצעי לחיוב. והיות והוא רק אמצעי, אז רק ברגע החיבור או ההתנתקות יש בו רגש פרטי, ולאחר מכן ההרגש עובר לעניין הכלל. ולכן אין לנו לרצות או לצפות לנצחיות בפרט, אלא רק בהיותו קשור לכלל. וכל הנצחיות עובדת בו בהיותו פרט מצד עצמו. ובזה מובן הכתוב, ונחרטה הנפש ההיא מימיה.
למה? כי היא לא רוצה להיות קשורה יותר לכלל, היא פוגמת בכלל. ללמדך שכל כאב וחיסרון רק לעם הכללי, כמו נחתך מקרב של עם. לכן אומר, ונחרטה הנפש ההיא מעמיה, רוצה לומר שהעם מרגיש את החיסרון בנפש. כי הרגש הוא תמיד בכלל. ופה צריך לקחת את זה ככלל. לפרט יש לו רק זמן בהתחברות או בהתנתקות שיש בו את ההרגש. ואם הנקודה הזאת תהיה לנו מובנת טוב, נדע למה לצפות. כי אנחנו מצפים הרבה מהמצבים הפרטיים, מהמקרים הפרטיים, מהזמנים הפרטיים, מיום ההולדת שלנו, מיום ראש השנה שפתאום מגיע, מהמקרה, מהפגישה שתגיע פתאום, מהניצחון הפרטי הקטן. אבל אנחנו צריכים להבין שכל הפרטים האלה, אם אני לא יודע לצרף אותם לכלל, אומנם נהניתי באותו רגע, אבל אני לא צריך לקוות שהתענוג הפרטי הזה יישאר. למה אני צריך לקוות? שהוא יצטרף לכלל, ואז אני צריך לחפש שהכלל נתרם ממנו, כלל הנפש שלי. ואם הוא לא בא לתרום לכלל הנפש שלי, אין לו ישות בפני עצמו. אין לה פרט ישות בפני עצמו. ואם נבין זה, נדע למה לכוון את עצמנו. לכן גם אם יש לי כאב פרטי, הכאב הוא לא שלי. הוא כאב של כלל הגוף. אז אם יש לי סתירה, אני אומר, כלל הנפש שלי, זה טוב לה הדבר, אבל האיבר הפרטי סובל, אז אין בסבל הזה שום דבר. כי אני מוכן לסבול קשה אם הכלל שמח. וגם בכאב הפרטי אני שמח. כמו אדם שעושים לו טיפול בשיניים, הוא יכול להיות שמח מאוד באופן פרטי על הכאב שיניים, או על האימון שהוא עובר, או על ההשקעה שהוא יוצר, למרות שהוא משקיע ונותן מעצמו. והוא בחיסרון גדול. אבל אם הוא חושב דרך הכלל שהולך להרוויח, הוא שמח אפילו בחיתוך. יוצא שסבל פרטי כשהכלל בתענוג, הופך להיות הוא עצמו לתענוג. ותענוג פרטי שהכלל סובל, הוא עצמו הופך להיות לסבל. וזה בתנאי שאני קשור לכלל שבי ולא לפרט. ואז אני פועל את האמת. והפוך הוא השקר. מהו השקר? שאם אני לא קשור לכלל, אז התענוג הפרטי, למרות שהכלל סובל מזה, הוא שמח, אבל הוא פגע בכלל. והפוך. אני סובל באופן פרטי, ואפילו שזה בתענוג לכלל, שזה מועיל לי לכלל, אני סובל מזה כל הזמן. וכל הזמן אני מוכר להגיע שאני עושה, למרות שזה בא לכלל. לטובת הכלל. אז פה אנחנו יכולים להבחין בין השקר לבין האמת. ובמה כל זה תלוי? בכמה אני קשור לכלל. אם הנקודה הזאת יש שאלות, כדאי לשאול, כי זה הכלל. ואם נהיה קשורים לכל הפרטים שנלמד עכשיו דרך הכלל הזה, אז נוכל לתפוס את זה טוב. רק עוד משפט, זה עכשיו אפשר להבין למה בעל הסולם אומר שהוא לומד דרך הכללים. הוא אומר, לא מעניין אותי הפרט המסוים. לא מעניין אותי מה עשתה חווה עם אדם הראשון, מה עשה יהודה עם תמר, מה קרה ביציאת מצרים. מעניין אותי הכלל. הכלל זה דבקות בהשם. איך שזה קשור לדבקות בהשם זה מעניין אותי. הנפש היא הכלל והגוף הוא הפרט. מעניין אותי מה הגוף. לא מעניין אותי הגוף. מעניין אותי איך הוא תורם לנשמה. לא מעניין אותי המעשה. כי המעשה הוא בא בשביל הכוונה. הכוונה מעניינת אותי. מדובר בזה חוק שכלל שאינו כואב את חיתוכו של האיבר הוא לא כלל? שהכלל לא סובל? הכלל סובל מחיתוכו של ה... זאת אומרת, הבחנה לזהות מה זה כלל? להסתכל על דברים שונים ולזהות מה מהם זה כלל? כלל... אז אולי לא לזאת מה זה כלל, אבל לזאת מה זה לא כלל. כלל שלא כואב את חיתוכו של האיבר הפרטי שלו, הוא לא כלל? הוא לא כלל. כן.
לא כלל, או אנרגיה של הכלל הזה. אם למשל ראש ממשלה, לא כואב לו שהעם סובל, הוא לא ראש ממשלה אמיתי. אם אבא שלא אכפת לו מהילדים שלו, הוא לא אבא אמיתי. אם נשמה שלא אכפת לה מסבל של הגוף שלא פועל לטובת הנשמה, היא לא נשמה אמיתית. מסתכלים הרבה פעמים אצל ילד, נגיד, שעזב את ההורים שלו, או יהודי שהמיר את דתו, יש גם כאב לה, אם אנחנו נייחס אותו כפרט, יש לפרט הזה כאב מהחיתוך? רק בהתחלה. בתחילת החיתוך הוא מרגיש את הכאב. אחרי שהוא מתנתק, להפך, יש לו תירוצים טובים, למה הוא בסדר ולא כואב לו בכלל. אבל הכלל, אם הפרט הזה באמת שייך לכלל, לכלל עדיין כואב. וגם לפרט עדיין כואב. לפרט לא כואב. ברגע שהוא נחתך, כבר לא כואב לו. אחרי אותו היה חוזר לכלל, למה הוא לא חוזר לכלל אם כואב לו? מתי חייב לו? אם הוא ירגיש, עדיין שהוא קשור לכלל. ברגע שהוא מרגיש שהוא התנתק מהכלל, לא כואב לו. מתי ליהודי כואב? פתאום שמתעורר לו משהו, רגע, אני קשור לכלל הזה. אז פעם יש נקודת הקשר, אז כואב לו, איך התנתקתי. אבל כשהוא מרגיש מנותק מהכלל, לא כואב לו. בשור המציאות הזה, בהשראת הסרט Inception, האם לכלל יש ישות משל עצמו ויש לו, נגיד, כמו מין חלום משותף לכל מי ששותף לכלל וזיכרון שתת מודע משותף לכלל? יש כלל משותף לכולם. הכלל הזה, אם הוא מודע, אם אפשר להיות מודע אליו, אז אפשר לתפוס אותו. בעולם הזה שלנו, המודעות שלנו נמצאת בפרט ולא בכלל. ולכן אנחנו מרגישים רק את הפרט. כשאתה שואל על חלום משותף, מה זה חלום? חלום זה מצב שאתה חש את המוחין דגדלות במצב הקטנות. דיינו רשימות מהגדלות במצב הקטנות. זה חלום. ואז כשאתה מאבד את הגדלות, ואתה נמצא במצב של קטנות, ועדיין המוחין דגדלות פועלים בך, למרות שאתה לא יכול לפשוט אותם לגוף, למעשה, זה המציאות פחות או יותר של חלום. אם בחלום, אם במצב הגדלות היה שיתוף, ואתה יכול לחוש את הגדלות הזאת, אז אתה יכול להשתתף. כי אם הגדלות הזאת הייתה משותפת, ובאתם לאותו מקום של שיתוף, אז בחלום אתם יכולים להיות שותפים. אבל אם לא, אתם לא יכולים להיות שותפים בחלום. אבל זה נושא שצריך לבאר אותו בנפרד בעניין החלום. נדבר עליו בהזדמנות, אבל זה לא כל כך קשור לענייננו. מה שכן קשור לענייננו, שצריכים להבין שנתנו לכל אדם הרגשה של ישות פרטית. כשנתנו לכל אדם את הישות הפרטית שלו וגבלו אותו באור לכאורה פרטי, אז נתנו לו להרגיש את עצמו כפרט. יחד עם זה נתנו לו בחירה. והבחירה שנתנו לו, תקשור את עצמך לכלל. וזה מה שהוא צריך לעשות. אם הוא לא יקשור את עצמו לכלל, לאט לאט הוא יאבד את החיות שלו. נתנו לו חיות מושאלת שהוא צריך להשתמש בה כדי לקשור את עצמו לכלל. לכן הוא כמו בטריה, כמו סוללה, סליחה. כמו סוללה שכל פעם הוא צריך לטעון את עצמו. במודעות שלו, היות והיא קשורה לגוף, הוא לא יכול לטעון את עצמו. בחלום, או צו של חוסר הכרה, או בגלגול נשמות כשהוא חוזר לעולם האמת, אז הוא עוד פעם טוען את עצמו. ואז הוא עוד פעם יורד. אם הוא קשור בקשר, אם הפרט שלו קשור בקשר ישיר, והוא כבר קשר את החוט, אז הוא כבר לא סוללה נפרדת, אז הוא יכול לחיות לנצח. לא בגוף הגשמי, ברוחניות. אז הפרט יכול לחיות לנצח כי הוא קשור באופן קבוע לכלל. אבל אם נתקו אותו מהכלל, והוא לא ידע כל פעם לבוא להתחבר, שזה בתפילות, במעשים טובים, במצוות, בחלום אם צריך. אז אם הוא לא עושה את זה, אז הוא נכנס להתנתקות, וההתנתקות הורגת אותו לאט לאט. הרבה פעמים רואים את זה בסודות התורה, שמישהו מגלה משהו בסודות התורה, משהו גדול,
ופתאום רואים גם במקום אחר שהתחילו לגלות את הסוד הזה. או בהמצאות אפילו מדעיות, כי יש כלל גם למדע. שמישהו ממציא משהו ופתאום גם במקום אחר תופסים את ההמצאה הזאת, כי יש כלל. והפרט שפועל הכלל, הפרט השני לא חייב להכיר אותו, הוא חייב להכיר את הכלל. אז אם יש כלל משותף והם יודעים להתקשר לכלל המשותף, לבוא לאותו מקום של כלל משותף, אז הם יכולים להשתתף. גם בחלומות. דאל שואל, איך אפשר לומר שהכאב של הכלל תלוי בפרט? איך אפשר לומר שהכאב הוא יהיה הכאב של הבורא תלוי בבריאה והתחברותה אליו? שאלה מצוינת. התשובה היא שהבורא לא תלוי בבריאה. וכל הכללים שאנחנו מדברים עליהם הם כללים שאיך שהפרט מרגיש אותם ולא איך שהם לעצמם. עוד פעם, זה קצת מסובך, אבל השאלה היא איך הנברא מרגיש את הבורא. כי הנברא הוא פרט, ואנחנו לא מדברים איך הבורא תופס. אין לנו תפיסה בעצמותו. השאלה שלך היא שאלה בעצמותו. האם לבורא יש חיסרון? כשאני אומר שלכלל יש חיסרון, זאת אומרת שהפרט מרגיש את הכלל בחיסרון. זאת אומרת, אם מישהו מתנתק מהבורא, הוא מרגיש שהבורא נהיה קטן, שהבורא חסר. אם פרט מתנתק מהכלל, אז הכלל בשבילו הוא דבר מת כבר. הוא לא קשור אליו. האם הכלל מצד עצמו מרגיש חיסרון? התשובה היא לא. הכלל מצד עצמו אין לו חיסרון, אבל החיסרון הוא בכלל. מצד התפיסה של הפרט, החיסרון הוא בכלל. כי תמיד אנחנו מדברים מצד הפרט. תמיד מצד הבריאה, אנחנו לא יכולים לדבר מצד הבורא. מצד הבריאה, אם הבריאה מתנתקת מהבורא, אז היא מרגישה את הבורא, כאילו חס ושלום הבורא מת. או הבורא קטן. תלמיד שגלה, גלה רבו עמו. הרב הוא בחינת הכלל. כשתלמיד גלה, התנתק מהרב שלו, אז הוא רואה את הרב שלו כקטן יותר. שואל, אז למה לכלל הגוף הגוף שלי כואב כשנחתכת לי היד? למה זה גם מצד הראש כואב ולא רק מבחינת היד? אז הוא שואל בעצם, אם אנחנו אומרים שהכל מצד הפרט, אז נגיד רק שהיד כואבת. היד כואבת את זה שאין את הגוף, אז למה אני אומר שהגוף כואב? לכאורה הגוף צריך להפסיק לכאוב. והוא מדמה את זה לראש. הוא אומר, הראש זה כמו הכלל, אז זה כלל הגוף. אז כלל הגוף לא צריך לכאוב. זה בגלל שאתה לא 1.82 מטר. התשובה היא שזה רק משל, משל בגשמיות. ואתה רוצה לתפוס מהגשמיות, זה משל, גם הגוף עצמו הוא פרט. אז אי אפשר לקשור את זה דרך המשל. נראה עוד קצת הלאה, אומר, כמו כן, הגר, כל תענוגה של נפש הגר היא במשך זמן חיבורו אל העם הכללי, מובחר המין, דהיינו עם ישראל, וכשמתחבר בשלמות, שב התענוג הפרטי לכללות כולו. ברגע שהוא גמר להתחבר, אז איפה התענוג? של הגר עצמו, בזה שהוא בכלל. הכלל הוא החשוב לו כבר, לא הוא באופן פרטי. בהתחלה יש הרגשה, אני מתעלה בזה שאני מתחבר. אני הולך להרגיש את הרוחניות הפרטית שלי, כמה אני עולה. אבל אם שם אתה נשאר, ואתה ממשיך לחפש את הרוחניות הפרטית שלך, אז אתה גם מתנתק. כי אין דבר כזה. ואז אתה לא מבין מה קרה. אלא כשאתה מתחיל להתעלות, ואתה מתחבר לכלל, ואתה מרגיש התעלות פרטית מאוד גדולה, זה רק בזמן החיבור. אבל אם אתה באמת רוצה להתחבר, אז אתה צריך להתחיל יותר ויותר להרגיש את הכלל, כאילו אתה הפכת להיות הכלל. ומה שחשוב לך זה הכלל. תחשבו למשל על חיי נישואים. הבעל והאישה מתחתנים. אם כל הזמן הבעל חושב,
כמה אני מרגיש יותר ויותר גדול בתור בעל, בסוף הוא מתנתק. לעומת שהוא ירגיש את הכלל, המשותף ביניהם. אותו דבר גר כלפי עם ישראל. אותו דבר כל פרט כלפי כלל. בן אדם מצטרף לקהילה. בהתחלה מה הוא מרגיש? מרגיש כמה אני נהיה גדול, כמה הרוחניות שלי הולכת ומתעלה, כמה הבנות פתאום יש לי. אם הוא לא עושה את השלב של מעבר, שהכלל הוא חשוב לי, והוא מתחיל לרצות שהפרטיות שלו היא זו שתתעלה, הוא בסוף נופל. למה? כי רק ברגע החיבור הוא יכול להרגיש את ההתעלות הזאת. אחרי שהוא כבר בפנים, הוא חייב לעשות את המעבר של עיבור בית, של מוחין. ואם הוא לא עושה את המעבר הזה, הוא לא יודע מה קורה איתו. פתאום ההרגשה של ההתחברות כבר לא קיימת. והוא לא מבין למה הוא לא ממשיך להתעלות מבחינה פרטית רוחנית. זהו, אתה כבר מחובר. ועכשיו אתה צריך להרגיש את הכלל. אז אם לא עשית את המעבר, אז את הכלל אתה לא מרגיש, וגם את עצמך הפסקת להרגיש. ואז אתה באמצע, תקוע. אתה לא יודע מה לעשות. אז מה אתה עושה? אתה מתחיל ליפול ולהתנתק מהכלל. כי הכלל לא מספק לך את הפרטיות שלך. כי אתה כבר מחובר אליו. אתה יודע את החוקים, אתה יודע את הפרטים, אתה יודע את כל ההבנות של אותו כלל. עכשיו זה כבר תלוי בך. אם אתה תרגיש את הכלל, או תרגיש רק את עצמך. אם תקבל מוחין, או לא תקבל מוחין. זה תלוי בכוונה האישית שלך כבר.